הדרך ארץ היא קדמה לתורה. ויקרא אל משה. קריאה של חיבה. קריאה שמלאכי השרת משתמשים בה וקרא זה לזה ואמר, חיבה. למה השם כל כך מחבב את משה רבנו? הקדוש ברוך הוא אוהב את הענבים. הקדוש ברוך הוא ולענבים ייתן חן. הקדוש ברוך הוא אוהב את הענבים והשנאה שלו זה הגאוותנים. וזה צריכים לדעת, אחים יקרים. אדם שמרגיש שהכל שלו, אני בניתי, אני עשיתי. אז הוא יגיע לכל העוונות של העולם. הגאווה זה עם כל חטאת. זה מוביל את האדם לכל העבירות שבעולם. הנה תראו פרשת שבוע, ההתחלה שלה. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. שואלים חזל, למה כתוב אדם כי יקריב מכם? איש. כל התורה תראה איש. פתאום אדם. למה אדם? אומרים חזל, אדם כי יקריב מכם. למה כתוב פה אדם? איי, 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 אומרים חזל, אדם, אתה צריך להיות כמו אדם הראשון. אתה רוצה להקריב קורבן? כמו שאדם הראשון לא לקח שום דבר מגזל, גם אתה אל תביא קורבן מן הגזל. למה אדם הראשון יכל לגנוב? ממי יגנוב? כל העולם היה שלו. רק הוא ואשתו בעולם. הוא קיבל את כל העולם כולו. אז אדם הראשון, מה שיקריב, יקריב משלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם שונא גזל ועולה. אתה רוצה להביא לי קורבן? אל תגנוב ותביא לי קורבן. תביא את זה מהיתר. אתה רוצה לעשות מצווה, אל תעשה מצווה הבאה בעבירה. תעשה אותה בשלמות. תביא אותה מהמבחר שלך. ככה צריך להיות. אני השם שונא גזל בעולה. אוי לו לזה שנעשה סנגורו קטגורו. אותו סנגור שהוביא אותו לקדוש ברוך הוא, הופך להיות קטגור. ריבונו של עולם הוא גנב אותי. מי יכול לגנוב? אדם שמי יכול לגנוב? זה גאוותן, הוא מרגיש שהכל שלו. הוא גאוותן. לא אכפת לו לקחת מממונו של חברו. אדם שענב לא יעיז לגעת במשהו שאינו שלו.